לא רק לחומר הנלמד, לסוגיה, אלא איך לומדים. ואיך לומדים, הפשט הוא שאני ממוקד קודם כל בשאלות. ואני שואל את עצמי, מה השאלות? מה השאלות שאני צריך לשאול? תראו בבקשה. אנחנו לומדים כמובן לעילוי הקדושים. אומר הירושלמי, נתפלל, יש חדף? נתפלל ואינו יודע מה הזכיר. בדיוק את השאלה הזאת שאל אותי בחור פה בישיבה, יומיים שלושה, לא זוכר בדיוק מתי אחרי שמחת תורה. אמר לי הרב, לא זוכר אם אמרתי משיב הרוח או מוריד הגעש. שאלתי אותו, אמרת מוריד הטל? אמר לא, בטוח שלא. אם היה מוריד הטל הוא לא חוזר. אבל אם הוא לא אמר כלום, הוא כן חוזר. שאלתי הרב, לחזור על 18? או לא לחזור על 18? I'm giving today the shiur klali on a question that one of the guys asked me two or three days or four days after Simchat Torah here in Yeshiva. Came to me and told me, Rabbi, I don't remember if I said Mashi Baruch or Morid HaGashem or not. Should I repeat 18 or not? I asked him, did you say Morid HaTal? He said, that's definitely not. So I didn't say anything. Or I said Mashi Baruch or Morid HaGashem. Should I repeat 18? אומר הירושלמי, אם זה היה בשלושים יום הראשונים, כמו שזה קרה פה, שהוא בארבעה ימים אחרי, חזקה מה שהוא למוד הזכיר. הוא למוד לא להגיד, כי על שמחת תורה הוא לא אמר. אז חזקה שהוא לא אמר, ויחזור על 18. מכאן ואילך, מה שצורך יזכיר, אבל אם השאלה הייתה ביום 40, אז הוא כבר 30 שיום התרגיל את עצמו, אז סביר להניח שהוא אמר. אז אם השאלה הייתה ביום 40, לא יחזור. אם השאלה הייתה ביום השני, שלישי, רביעי, עד 30, כן יחזור. זה הירושלמי. אמרתי לעצמי, כשעניתי לו את התשובה שיחזור, כי זה היה תוך 30 יום, אמרתי לעצמי, אם הוא היה שואל אותי את השאלה הזו פה בישיבה לפני 25 שנה, הייתי אומר לו שלא יחזור. למה? תראו בבקשה את התור. ומהר"ם מרוטנברג היה רגיל לומר בשמיני עצרת, ברכת אתה גיבור 90 פעמים, עד משיב הרוח ומוריד הגשם. כנגד למד יום שאמר אותו ג' פעמים בכל יום, ועכשיו אם הוא היה מסופק אין צריך לחזור. מה עשה מהר"ם מרוטנברג? הוא עשה בשמחת תורה הקפה שנקראת משיב הרוח ומוריד הגשם. כך עשו בישיבה פה לפני 25 שנה. אמר לי בחור פה משורה א' שלמד בישיבה התיכונית בשעלבים, שבשנה עשו את זה עכשיו אצלו. מה עשו? אומרים, מחיי מתים אתה רב להושיע משיב הרוח ומוריד הגשם 90 פעם. יש אחד ככה עומד בצד, סופר. 1, 2, 3, 4. מודיע להם כמה פעמים, ב-90 הוא אומר סטופ. אז הם הרגילו את השנה. אז הוא מורגל בפרויקטים. אין לזמן ערך, העיקר שתגיד 90 פעם. אז הוא מורגל בפרויקטים. אז אם הוא מורגל בפרויקטים זה טוב. כן. מה? מי אומר שזה עוזר בניגוד? לא, אתה לא עושה בניגוד. סליחה, מי אומר שזה עוזר מה? מי אומר שזה עוזר 90 פעם השיר?
תפילה אתה לא שר, איך זה משפיע על התפילה? הוא לא התפלל 90 פעם. הוא גם אמר. מה? מה ההבדל? אתה מתרגל בניגון, מי אומר שזה משפיע? לא, הניגון משפיע על הנשמה יותר. אני לא צריך להגיד לך את זה. הייתי אומר שזה קל בחומר. אז אפשר לעשות אקספרסים. 90 פעם ביום אחד. וכך הוא עשה. 90 פעם ביום אחד. ואז, אם הוא לא זכר, הוא כבר לא אומר. שאלה ראשונה, כמה פעמים יש משיב הרוח ומוריד הגשם ב-30 יום? מה אתם אומרים? כמה פעמים? כמה פעמים יש משיב הרוח ומוריד הגשם ב-30 יום? התשובה היא לפחות 95. 90 יום רגיל, 3 כפול 30 פלוס 4 מוספים פלוס ראש חודש, עוד מוסף אחד. אם זה היה יומיים אז זה עוד אחד. אז 95. אז איך הוא אומר 90? הוא לא יודע חשבון? מה קרה? תראו את השאלה של המערה, של הרמה, שוט הרמה, שאלה מספר 3. ויש לה, כשעוד בכאן, איך למד מהרם ב-90 פעמים יועיל כמו 30 יום? דרי ב-30 יום איקה יותר מ-90 תפילות, ובשבתות שביניהם מתפללים מוספים, ואם נאמר שמדובר לא לעניין הזכרה, אלא לעניין שאלה, ותן טל ומטר לברכה, אם כן 30 יום אינם עולים 60 פעמים, דה בשבתות אין מתפללים רק 7. אז אם מדובר על תן טל וברכה, ב-30 יום יש פחות מ-90 פעמים, כי תוריד את כל השלוש תפילות של השבתות, אז תוריד 12 פעם. אז יוצא שזה 78. אז איך אתה מגיע? איך אתה מגיע? ל-90. מספר 90 לא נכון. לא פה ולא פה. שאלה ראשונה. אבל מה החידוש במערה מרוטנברג? תמיד כשאני לומד דעה, אני שואל מה החידוש. So the Rishonim says about this guy that didn't remember if he was Meshiva Ruach or Mori Dagashem or not. The Rishonim says it depends when he didn't remember. If it was in the first 30 days, then he probably didn't say. Because Eve Chazaka, that he doesn't say. Because Til Simchat Torah, he doesn't say. So in the first 30 days, he doesn't say. If it was after the 30 days, so already 30 days he was mitragel, he got used to. Then if it's after the 30 days, he shouldn't repeat. Because this boy came to me after 4 days, so I told him to repeat. Now come the Maharam in Rotenberg, and he was saying 90 times in Shmini Atzeret, Meshiva Ruach HaMoid HaGashem. And he was mitragel, was used to in 1 day. In 1 day! He made the hakafa 90 times. He did it one day. This was what Yeshiva did here 25 years ago. A guy from the high school told me now that in Shalavim, they're doing it in the high school, even today in his class, Rabbi Green, one shir, told the guys, let's do 90 times, Meshi Baruch, Mori Dagashem. We stopped. We are not doing it today. Why? Now the chidush, always when you hear an opinion, think, why can someone say it differently? What is the chidush in the Maharam in Rotenberg? The chidush is that getting used to doesn't need time. If a man will come to me and say,
I don't feel I can give tzedakah. It's hard for me. According to my Rami in Rotenberg, take a day, give to 50 anim, you'll get used to it. You don't need time. It's only the number that you give. But it's not a question of time. The one that disagrees, Rabbi New Peretz, will come to him in a minute. He says, no, you don't get used to things in life by projects. You have to do it every day. The kviyus is very important. Kani Marami Rotenberg, you want to be a Talmid Chacham? Learn a Mishmer. According to Rabbeinu Peretz, do it day after day after day after day. V'rayato, אז מה החידוש במערם מרוטנברג? החידוש במערם מרוטנברג שהתרגלות לא קשורה לזמן, היא רק קשורה לעשייה. אם אני אומר 90 פעם, אני מתרגל. זה לא קשור לזמן. מי שיחלוק, שנייה אחת, מי שיחלוק, הוא יגיד, לא מתרגלים בפרויקטים. מתרגלים בזמן. עוד יום, ועוד יום, ועוד יום, ועוד יום. יבוא אליי בחור, יגיד לי, קשה לי לתת צדקה. זה כסף שלי, אני רוצה לשמור את זה לי, לילדים שלי. קשה לי לתת מעשר כספים. לפי המערם מרוטנברג, אני יכול להגיד לו, קח יום אחד בבין הזמנים, תלך לכותל, כל 5 דקות מגיע אני אחר, תהיה שם שעה, תן לי 50 עניים. מי שיחלוק על זה יגיד, לא. בבין הזמנים תיסע 40 יום לכותל. וכל יום תיתן לי אחד. ורק ככה תתרגל, לא מתרגלים בפרויקטים. יש פה שאלה מאוד מעניינת, האם אפשר להתרגל בפרויקט או לא? ערך של הפרויקטים. לפי המערם מרוטנברג כן, לפי רבינו פרץ נראה עוד רגע לא. There is a very interesting question here. Can you get used to something in life by products? Project. According to המערם מרוטנברג, yes. According to Rabbeinu Peretz now. כן, הרב ליאו. מה שהמערה ברוטנברג מדבר, זה רק לגבי רגילות בלשון. רק לגבי? רגילות בלשון, בדיבור. תכף מגיע. זה לא כל כך ברור, כי הוא מוכיח את זה שור. שור זה לא לשון. ורעייתו, מאיפה הוא מוכיח שאפשר פרויקטים? מאיפה הוא מוכיח שאפשר יום אחד? ורעייתו, מפרק כיצד הרגל, דאמר גבי שור המועד, ריחק נגיחותיו חייו, קירב נגיחותיו לא כל שכן. וואו. שור המועד. התורה אומרת, 3 פעמים ראשונות שהוא נוגח הוא תם. פעם רביעית שהוא נוגח הוא מועד. רבי יהודה אומר, זה חייב להיות בימים נפרדים. הוא חייב לנגח ראשון, שני, שלישי. או לא משנה, אבל ימים נפרדים. רבי מאיר אומר, גם אם הוא נגח ביום אחד, 8 בבוקר, 10, 12, וואלה נהיה מועד. אז יש פרויקטים לשור. הוא יכול להיות מועד ביום אחד. אז כמו שיש פרויקטים לשור, יש פרויקטים לאדם. קומפלימנט גדול, משווים את האדם לשור. שעק התז! איזה יופי, איך ללמוד. אנחנו פוסקים כמו רבי יהודה, לא פוסקים כמו רמר. אתה יורה בעצמך ברגל. אנחנו פוסקים שצריך ימים נפרדים, אז מה אתה מוכיח למדעה שהיא נגד ההלכה? מה אתה מוכיח למדעה שהיא נגד ההלכה? התבלבלת? אם היינו פוסקים כמו רבי יהודה, אני מבין את ההוכחה שלך. אנחנו פוסקים כמו רבי יהודה, אז מה אתה מוכיח? תראו בבקשה את התז בפנים. אבל רבי יהודה פליג, וסביר עליי בשור המועד לא אבי, אלא דווקא אחר גמל ימים. ולא 100 ניגים אל פעמים ביום אחד, ובהדיה מסכינן הלכה כרב יהודה. ולכן הוא לא רוצה, הוא אומר, רב מרם מרוטנברג טעות. מה אין אלו המרם מרוטנברג, איך הוא מוכיח נגד ההלכה?
אז זו השאלה המרכזית שאני בא לענות היום. איך יכול להיות שמוכיחים מדעה שהיא נגד ההלכה? זו מדענות מצוינת איך ללמוד. איך מוכיחים מדעה שהיא נגד ההלכה? From where Rabbi Meir is learning that there are projects, he's learning it from Shor. In Shor HaMuad, first three times is a Tam, fourth time is a Muad. What happened if it was Nogiah three times in the same day? 8 o'clock, 10 o'clock, 12 o'clock. No, said the morning is learning Iyun, at night. Break. 1:30, 1:15, 2:15. What happened then? Has he come to be a Muad or not? Rabbi Yehuda says no, Rabbi Meir says yes. So Maharami wrote him, he's learning from Rabbi Meir. Like there is project in Shul, and you can do it in one day, the same thing here, you can do it in one day. כן. הסיבה של הירושלמי, זה לא על... סליחה? הסיבה של הירושלמי זה לא על התרגלות, זה על הצורך. שכאילו צריכים את הגשת. עוד פעם? הסיבה של הגמר הירושלמי זה לא על התרגלות, זה על הצורך של הגשת. צריכים את הגשת. לא, הוא מדבר על ההתרגלות. מרגיל עצמו. ה-30 יום זה התרגלות. מה שצורך, הזכיר. אבל זה הכוונה. זה התרגלות. כן. אתה צריך לדעת להפריד בין הפסיקת הלכה לבין המציאות, שזה שהרבי מאיר לא נפסק להלכה, זה לא אומר שהשיטה שלו להרגל היא לא נכונה. אבל עובדה שאנחנו פוסקים כמו רבי יהודה, שהרגל דורש זמן. אבל זה לא אומר שבמציאות בפועל זה באמת לא נכון. אלא, אז למה? אבל זה המחלוקת בין רבי יהודה לרמיר. נכון. לכאורה המחלוקת בין רבי יהודה לרמיר, האם הרגל לוקח זמן או הרגל לא לוקח זמן. ופוסקים כמו רבי יהודה, אז איך אתה יכול להכריח? זה שנפסק כמו רבי יהודה זה לא אומר שבפועל במציאות זה באמת נכון שככה עובד הרגל. אז למה אתה פוסק? אם המציאות היא שהרגל לא צריך זמן, איך אתה למה אתה פוסק כמו רבי יהודה? זה ודאי אומר. אז למה אתה פוסק כמו רבי יהודה? מה הכריח אותך לפסוק כמו רבי יהודה אם הרגל לא לוקח זמן? מה? זה הרוב הכריח, אבל זה לא אומר ש... אבל למה אתה פוסק כמו רבי יהודה אם הרגל לא לוקח זמן? אז תגיד כמו רבי מאיר, לא כמו רבי יהודה. לא הבנתי. מה זה רוב? איזה רוב? מה הרוב קשור פה? אם רואים שהרבה מפרשים הולכים לפי... אבל לא! אבל הרבה מפרשים חולקים על זה ואומרים שצריך זמן. אם הרבה מפרשים מפרשים כמו רבי יהודה, פשוט הוא שצריך זמן. לכאורה. הלאה! אז יש לנו כבר שתי שאלות. שאלה ראשונה, שאלת הרמה. תראו את הרמה. ויש להקשות בכאן, איך למד מהר"ן ב-90 פעמים יועיל, כמו 30 יום. זה הרי ב-30 איקה יותר מצד, בשבתות ביניהם, מתפללים ותוספים. אז יש לנו שאלה למספר, ויש לנו שאלה איך הוא מוכיח נגד ההלכה. הוא צריך לפסוק כמו רבי יהודה, לא כמו רבי מאיר. איך הוא מוכיח נגד ההלכה? אני ממשיך בטור. ורבינו פרץ כתב, לא חזינה לרבנן קשישי דצרפת דאב דייח. אין, אני הסתכלתי, אף אחד לא עוסק מהמערה מרוטנבורג, שאין הנידון דומה לראיה. שור לא דומה לשאלה של הרגל לשונו, שור והרגל זה לא אותו דבר. למה? דהתם תמה משום שהוחזק ליגח. לא יודע מה פירוש המילים. ואם הוחזק ג' רחוקות, כל שכן בג' קרובות. השור זה לא הרגל. לא כתוב ממה כן. זו השאלה הבאה. מה זה שור לפי רבינו פרץ? אבל זה לא הרגל. אבל גשם שנתקן בתפילה והדבר תלוי בהרגל לשונו, לא אמרין הנחי. אז גשם זה הרגל ושור זה לא הרגל. שאלה שלישית, אז מה זה שור אם זה לא הרגל? מה זה שור?
Rabbeinu Peres disagreed. And he said, you can't compare our sugya if it was magid l'shona, if it got used to shor. Because shor is not ergel. The reason why the fourth time his muad is not ergel. He doesn't say what yes. But he only says it doesn't have anything to do with get used. It's not because the shor was nogiach one, two, three. So he says, I enjoy negicha. Let's continue in life. No. Shor is not because it got used to be nogiach. Nothing to do with got used. Therefore, you can't compare shor to our topic. Question number three. If shor is not, it doesn't come to be muad because it got used to. So what is muad? What is shor? ולכן רבינו פרץ חולק. שאלות הבאות. שורש מחלוקת רבינו פרץ במערם מרוטנברג, וכמו מי נפסק ההלכה? האם ההלכה נפסקה כמו רבינו פרץ או כמו המערם מרוטנברג? Two last questions. The halacha is like who, what is the שורש המחלוקת of Maharam Mirotenberg and Rabbeinu Peretz, and like whom is the halacha? So we have five questions. A, the number is wrong, 90. B, Rabbeinu Maharam Mirotenberg is against the halacha because he proved it from a mayor, but we are posek like Rabbi Yehuda. C, according to Rabbeinu Peretz, shor is not because he got used to that. That's not the reason that they come to be muad. So what is the reason? Four, shorosh machloket, Rabbi Yehuda, Maharam Mirotenberg and Rabbeinu Peretz. Five, what is the halacha? Like Maharam Mirotenberg or Rabbeinu Peretz? Chamei shaylot. Aleph, המספר לא נכון של Maharam Mirotenberg, זה לא 90. Shtayim, איך הוא מוכיח נגד ההלכה? Shalosh, איך הוא מוכיח נגד ההלכה? Shalosh, לפי רבינו פרץ, שור זה לא הרגל. אז מה זה כן? ארבע, שורש מחלוקת רבינו פרץ מערם מרוטנבורג. חמש, כמו מי נפסקה ההלכה? כמו מערם מרוטנבורג או כמו רבינו פרץ? בקהילות יעקב אומרים את אותו דבר. זה אומר שזה מתוק מדבש. תשמעו טוב כדי שפשוט יהיה לכם הנאות בחיים. התורה מחדשת חידוש. שלוש נגיחות ראשונות זה טעם. נגיחה רביעית זה מועד. חמישית זה מועד, שישית זה מועד. והיא לא מסבירה מה השתנה. מה השתנה בין ראשון, שני ושלישי לרביעי, חמישי, שישי. אומר רב שמעון סקופ, אומר הקהילות יעקב, אפשר להבין את זה בשתי אופנים. נקרא לזה הרגל וסימן. אופן אחד, השור נולד תם. פעם ראשונה הוא נגח כי השמש סנברה אותו. פעם שנייה הוא נגח כי ידו כאב ראש. פעם שלישית הוא נגח כי הוא ראה אור אדום. אבל מה? הוא ראה וואלה, כשנוגחים נהנים. אז הוא שינה את עצמו. הייתי מגדיר את זה, עבירה גוררת עבירה. אתה עושה עוד עבירה, ועוד עבירה, ועוד עבירה, אתה מתרגל לעשות עבירות. אז השור הזה השתנה. כמו שאנחנו צריכים להרגיל לשוננו, במשיב ברוח ומוריד הגשם, להשתנות. אז לכן בפעם הרביעית הוא מועד. הוא באמת היה שלוש פעמים טעם, אבל זה גרם לו לשנות את האופי שלו. זו ההבנה הראשונה. ההבנה השנייה, סימן. אם הוא שלוש פעמים נוגח, סימן שהוא נולד מועד. רק אתה לא ידעת את זה.
אבל הוא היה מועד כבר מהיום הראשון. למה אני לא צריך עכשיו לשלם נזק שלם לראשון, שני, שלישי? כי בזמן השמירה לא ידעתי. אבל הוא נחשב מועד מהיום הראשון. ולכן בפעם הרביעית אתה כבר יודע שהוא מועד, אתה תשלם. אבל הוא לא שינה את עצמו. הוא נולד מועד מהיום הראשון. The Torah is מחדש. When a show is נוגח, first three times is a mua, is a tam, and you pay half. The fourth time is muad. The Torah doesn't explain what happened, why in the fourth time is different. Says Rav Shimon Shkaf, says the Kehilot Yaakov, sweet to understanding. Understanding number one, the show changed himself in the fourth time. He was really born tam. The first time he did it because he's so red. The first time he had a headache. The first time, the sun. Sun came on his face. But he saw that it's good to be nogeach. He enjoyed it. Back! Like we enjoy a sugya. He enjoyed the negicha. So after three times, even that it came for different reasons, now he will continue in life. So it's hergel, it's changing. That understanding number one. Understanding number two, he never changed himself. He was born as muad, only you didn't know. Now that you see three times that he's nogeach muad, that tells you that from the first day he was muad. Why doesn't he have to pay the people now nezek shalem? Because when he got it, he didn't know, so he's anus. But he's from the first day he's muad. Let's call it character. It's a sign of character. עכשיו, אחרי שהבנו שתי הבנות בשור, בואו נלך לרב מאיר ורב יהודה. איך המהר"ם מרוטנברג לומד את זה, ואיך רבינו פרץ לומד את זה. המהר"ם מרוטנברג אומר, רבי מאיר אמר, אפשר שלוש פעמים ביום אחד. כי הוא סובר הרגל. ואדם יכול, יש קונה עולמו בשעה אחת. אדם יכול להשתנות ביום אחד. אז אני רואה הרגל, אפשר לעשות ביום אחד. זה שרבי יהודה חולק, זה לא בגלל שהוא לא מסכים שהרגל אפשר לעשות ביום אחד, הוא מסכים. אבל רבי יהודה סובר ששור זה סימן. וסימן אי אפשר לעשות ביום אחד. כדי ללמוד מי האדם או מי השור, צריך שלוש פעמים בימים נפרדים. אולי יום אחד יש לו כאב ראש, אז הוא נוגע שלוש פעמים. זה לא מראה על, על האופי שלו. זה לא מראה על הקרקטר שלו. אז רבי יהודה מצריך זמן, כי רבי יהודה מבין סימן. אז רב מאיר מבין הרגל, ורב יהודה מבין סימן. ולכן הוא אומר, המהר"ם מרוטנברג, נכון, פוסקים הלכה כמו רב יהודה. כי פוסקים הלכה ששור זה סימן. אבל אם שור היה הרגל, גם רב יהודה היה מסכים שמספיק יום אחד. אז זה שאני לא פוסק הלכה כך, זה לא כי אני אומר שהרגל צריך זמן. זה בגלל שאני מבין את שור אחרת. אני מבין ששור זה קרקטר. מפה לומדים שאם אתה יוצא עם בחורה ואתה רוצה לדעת את האופי שלה, לפחות שלושה ימים ושלושה ימים נפרדים. כי לדעת אופי אי אפשר בבת אחת. ואולי צריך גם יותר משלושה ימים. אז ממילא לא אכפת לי שאני לא פוסק כמו רב מאיר. כי אני לא פוסק כמו רב מאיר, כי אני מבין את שור אחרת. אבל עדיין יש לי הוכחה
מהרעיון של רבי מאיר, שגם רבי יהודה מסכים לרעיון הזה, שהרגל לא צריך זמן. זה מה שכתוב פה, ברב שימל ובקילות יעקב. לכן הוא יכול ללמוד מדעה לא הלכתית. כי נכון, אני לא פוסק כמוהו בשאלה מה זה שור, אבל אני פוסק כמוהו ברעיון שהרגל יכול להיות אקספרס. כך מבין המערם מרוטנברג. Explain רב שימן and explain the קהילות יעקב. But Mary said, it can be done in one day, the three times. Rabbi the hold, it has to be three different days. Says the Maharami Rotenberg, Rabbi Meir hold change, and Rabbi the hold character, sign of character. So change can be done in one day. Yesh kona olamo b'sha'a achat. Character, you need 3 days. Because in one day, it doesn't show her character. Doesn't show the character of the show. So we are really posing like Rabbi Yehuda because we hold that show is character and not change. Therefore, we hold like Rabbi Yehuda. But even Rabbi Yehuda will agree that if it changes, it's one day. Because our sugya of Meshi Baruch and Mori Dagashem speak about change, therefore one day would be enough. And I can learn it from Rabbi Meir, even if I'm not posek like him. I'm not posek like him in Shor, because I explain Shor differently. But I agree to his idea. So I can learn the idea from Rabbi Meir, even if he's not posek la halacha, because Shor is different. But the idea of getting used, I can learn that it can be in one day. אז אני לא פוסק בו רב מאיר, כי אני מסביר את שור אחרת. אבל את הרעיון הזה שהרגל יכול להיות עם יום אחד, זה אני פוסק כמו רב מאיר. זה אני לומד מרב מאיר. רבינו פרץ אומר בדיוק הפוך. רבי מאיר אומר סימן, ורב יהודה אומר הרגל. והרגל לוקח זמן. ובגלל שהרגל לוקח זמן, לכן צריך, אי אפשר לעשות את זה ביום אחד, ואי אפשר לעשות את ה-90 פעם ביום אחד. ולכן שורש המחלוקת, שניהם סוברים הרגל וסימן, אבל השאלה מה רב מאיר סובר, מה רב יהודה סובר. המערם מרוטנברג אומר, רב מאיר סובר הרגל ורב יהודה סובר סימן, ורבינו פרץ אומר, רב מאיר סובר סימן, ורב יהודה סובר הרגל. והרגל לוקח זמן. ולכן אי אפשר לעשות 90 בפעם אחת. אי אפשר. רבינו פרץ is learning exactly the opposite of the Maharam Rotenberg. He too says that Rav Meir and Rav Yehuda are cholek in the two understanding of siman and ergel, character and changing, but exactly the opposite. So Rav Yehuda hold ergel, changing, and changing need time. And you can't change in one day. Therefore you are here in yeshiva, time. In order to be kone amana Torah, doesn't come in one day. And character, you can know in one day. Therefore, Rabbi Meir hold character. Rabbi the hold changing, and changing need time. Therefore, he says, I disagree to Maharam Rotenberg. So now we understand the shorosh ha-machloket between Maharam Rotenberg and Rabbeinu Peretz. Both hold siman, both hold hergel, but everyone explained differently. What is lehalacha? מה אנחנו עושים להלכה?
האם אנחנו פוסקים כמה? אז עכשיו הסברנו את שורש המחלוקת, מהר"א, ענינו על שתי שאלות בינתיים. א', מה שורש המחלוקת מהר"א מרוטנברג ברבינו פרץ? האם רב מאיר סובר הרגל ורבי יהודה סימן, או רב מאיר סימן ורבי יהודה הרגל? שאלה שנייה שענינו, איך אפשר ללמוד מדעה לא להלכה? אפשר ללמוד מדעה לא להלכה כשאני לומד את העיקרון. העיקרון שהרגל לא דורש זמן. אני לא פוסק כמוהו בהבנה של שור. שם אני מבין ששור זה סימן. אבל בתפיסה שהרגל לא לוקח זמן, זה אני פוסק כמוהו. כי זה גם רבי יהודה יסכים. We answered in the meantime two questions out of the five. We answered the question A. What is the shorosh ha-machloke between Rav Meir and Rabbeinu Peretz? Does Rav Meir hold Hergel and Rabbi Yehuda hold Siman, or the opposite? Rabbi Yehuda hold Siman and Rav Meir hold Hergel. That's the explanation of the Kehilot Yaakov and Rav Shimon. Shkap. B. We answered how we can bring a proof from against halacha. Because the reason why I'm cholek, I explain shor differently. But I can still learn from Rav Meir the idea that if it change, you don't need time. And Rav Yehuda agrees to this idea. He only says shor is character, not change. Therefore it has to be for different days. כמו מי פוסקים להלכה? האם פוסקים להלכה כמו מהר"א מרוטנברג, או פוסקים להלכה כמו רבינו פרץ? תראו בבקשה את הדף מאחורה. השולחן ערוך לקראת הסוף. קוף י' ד' סעיף ת', שליש אחרון של הדף. אם ביום הראשון של פסח אומר ברכת אתה גיבור עד מוריד אתה צדיק פעמים, כנגד למד יום שאומר אותו ג' פעמים בכל יום, משם ואילך אם אינו זוכר אם הזכיר גשם, הרי הוא בחזקת שלא הזכיר ולא צריך לחזור. אומר הרמ"א, וכן אם אמר בשמיני עצרת צדיק פעמים אתה גיבור עד מוריד הגשם, אם נסתפק אחר כך אם הזכיר או לא, חזקה שהזכירו. גם השולחן ערוך וגם הרמ"א פוסקים כמו המהר"א מרוטנברג. אומר על זה המשנה ברורה, ויש חולקים על הרמ"א בזה, ונכון לחוש לכתחילה שלא לעשות כן. היש חולקים זה רבינו פרץ. אז המשנה ברורה חושש לרבינו פרץ, ולכן הוא אומר אל תעשה את זה. והשולחן ערוך והרמ"א אומרים כמו המהר"א מרוטנברג. הליכות שלמה רב שלמה זלמן, ומכל מקום לכתחילה אין ראוי כלל לעשות עיצה זו של הזכרה 90 פעם. מסביר הדבר הלכה, משום שאין זה דין מוסכם, כי רבינו פרץ חולק. וכיוון שכן, אם יראה לו ספק, הרי לא יוכל לחזור. זה שם ההלכה שאין צריך לחזור. וסוף סוף מדי ספק לא יצא. אומר הדבר הלכה, אתה רק תסבך את עצמך אם תעשה את זה. כי אם אתה לא תעשה את זה ואתה ב-30 יום הראשונים, אז הפסק הוא תחזור. אם תעשה את זה, עכשיו אתה בבעיה. לפי המהר"א מרוטנברג אתה לא חוזר. לפי אם קרה לך ספק אחרי שעשית את זה ב-90 פעם. לפי רבינו פרץ אתה כן חוזר. אז רק תסבך את עצמך, לכן אל תעשה את זה. ואומר הפסקי תשובות ומצינו בכמה מגדולי האחרונים שכתבו שאכן נכון להימנע מלעשות עיצה זו, וכמה מגדולי המלאקטים נמנעו מלהביא עיצה זו בספריהם,
ויש העידו שחסידים ואנשי מעשה אכן היו נמנעים מזה. זולת מי שיודע בעצמו שטבעו ברגילותו לבוא הרבה לידי ספק. שאז כן ראוי לו לעשות היצעה הזו. אומר הדבר הלכה, אני חוזר לדבר הלכה, אמנם לעניין הזכרת מוריד הגשם מנהג יפה הוא. דאב אפילו שכח, אינו חוזר לדידן שאנחנו מזכירים, מוריד הטל, אב בימות הקיץ. ואם כן, אין כאן שום הפסד, אלא עד רבה טיבותה, שיתרגל, יתפלל כראוי. אם אנחנו נוהגים בארץ ישראל להגיד מוריד הטל, אז בין כבר לא חוזרים. אז עדיף כן לעשות את הריקוד הזה, כדי לפחות להרגיל את לשונו. כי זה לא נפקא מינה אם הוא חוזר או לא, כי אם הוא מוריד הטל, אז אין שום שאלה. אני רוצה שיש דיון, האם אני חושש לרבינו פרץ, או לא חושש לרבינו פרץ. בשולחן ערוך ובמה, הפוסק like the Maharam in Rotenberg. And they say, if you said it 90 times, you don't have to repeat. The Mishnah Berurah says, don't do it, because there is Rabbeinu Peretz. And if you do it, you only put yourself into problem. Because if you wouldn't do it, and you have a safek in the first 30 days, you'll be chozer. But now that you do it, it depends. In according to Maharam in Rotenberg, you shouldn't be chozer. According to Rabbeinu Peretz, you should be chozer. So don't do it. And therefore, we are not doing it in yeshiva. לגבי המספר, בזה אני אסיים, איך הגיעו ל-90? תסתכלו בבקשה למעלה. מציאתה, לקחו, זה לא צריך להיות בדיוק, כן, אומר המגן אברהם, קשה, דבר, אני חוזר לדף הקודם, דה בשבת ויום טוב אומרים אותו דלת פעמים בכל יום, ואיקה יותר מצד יפל, ויש לומר דרי בשאלה גם כן עדים, בשאלה איקה פחות, לכן לקחו משהו ביניים, so the 90s, ביניים, בין זה לבין זה, אני מבקש לסיים בחתם סופר. החתם סופר אומר, תראו בבקשה בפנים, שו"ת חתם סופר חלק א' אורח חיים סימן כ', וכתב בהגהות מימוניות, למהר"ם מרוטנברג היה אומר שהרוצה שלא יחזור על הספק, יאמר כל כך פעמים אתה גיבור עד מכלכל חיים כמו שיש ב-30 יום. ונראה לי דבכיוון דקדק לומר כל כך פעמים, למהר"ם מרוטנברג עצמו לא כתוב 90, השולחן ערוך, הרמ"א מביאים 90. אבל הוא אומר כל כך פעמים, ולא כתב 90 פעמים, וכן דקדק מגן אברהם שהוא לא כתב. כי מה הייתה, מה יש לשיעור הזה? ב-30 יום דווקא. או מנהלן לרבי יוחנני. מאיפה רבי יוחנן לקח בכלל בירושלמי, שצריך 30 יום? על כן נראה לי דברי רבי יוחנן, בנויים על מה דאמרינן בש"ס, אינו דומה שונה פרקו 100 פעמים,